התחלנו איזה 10 דקות מאוחר, אבל לא משנה. אנחנו נעשה כמה משחקים של סקייוורס קודם. נכון. לאט נראה לאן. אם שמתם לב, אנחנו הכנסנו את השמות. לי קוראים My First Gangster ולנתן קוראים My Second Gangster. שמנו אותו סקין. מה זה? אני סטיב. אני מרגיש אותך סטיבית. אני סטיבי? כן? סטיבי, יאי, סטיבי. איך הם פה סטיבית? בוא, תוס בכלל ותראה מה נתתי. על הג'י וול פליי. סתם לבוא ככה. הבית. הלייבסטרים מתקיים מהמחשב של נתנאל, שמה שאתם רואים זה מה שהוא רואה, ופעם לא ממני. איפה הלכת? איזה צד הלכת? אמינה? מאחוריך. מאחוריך במשך. זהו, תרוץ, רק אותו. זה מסתבך שלנתנאל יש... אוי! וואו. מסתבך שלנתנאל יש אינטרנט יותר טוב משלי, אז הוא יכול לעשות לייבסטרים. יפ. באיכות יותר טובה. אוי! לא, קלין אפ. אוי! קלין אפ פרס. כן, זה מה שקורה באייפקס, כן. לא. ליד זה עוד חבר שלנו שקוראים לו אייטרן גנגסטר. כן. והוא גם מפנה, הנה הוא נכנס. אם אתם רוצים גם להמשיך את הסדרה, אתם יכולים להמשיך מהמספר 5. אבל רק להודיע לנו. כן. בא אליי טרגט, שרף בטרגט. לא רצו. איי. עשתה עליי טרגט. טרגט. אתה מסיים תשאל אותו אם הוא אמר לי אפסו. אוקיי. הלייבסטרים הזה יעלה גם ביוטיוב. כל מי שפספס את זה לא קם, כי זה חופש. אז תוכל לראות את זה. לא כולם קמים מוקדם. אלף קרא לעצמו just wrecked, not מרקו. את החובי. אני זרקתי על עצמי ריזי. זה פייל. ראיתי אותך! ראיתי, אבל קצת מרחוק, ראיתי אותך נופל. אני פה. לא! לא! אני מעלה, אבל תסתכל. אבל סביבון. אני חייב לראות את זה. יש, הוא ניצח! גיגי. זה לא עשה כלום, ניצח. קיבל פרי ווין.
אוי לא, עכשיו ליאלן, אין לי כוח לזה, אני... תמיד הייתי רדגן אקסטר, אני לא מצליח להיכנס, ואין לי עצמי אז אני לא יוצא בשבילו. זה ידבר רק משהו. אוקיי. לא! רגע, איך אני נופל? רגע. לא. אני נושך לי. מה? הוא אחד HP. איזה יותר אירועים ממך. ראית שהיה מאחוריו? עשה נונסקופ נפל למטה, אבל הוא עדיין חי. נו, עדיין עוד פעם, אני לא אוקיי. סתם. אילה. מה לא, שצריך סתם. הנה, היתר גנגסטר גם נכנס הפעם. קקי גדול. אנחנו לא מנצחים היום, אה? מה זה זה? זה ליאל. או, לא ידעתי שזה הוא. ג'י ג'י. היי, טארגטר. קלינה. לא, 2 HP. תקן, כי אין לי כוח לזה. לא יבין. יש לי פאוור וי. דווקא דיימונד של ספייק נופלת למטה? אני אעשה שעות מספרים, מה אתה? זה דורש את זה, אני לא יכול. הבאג הזה, יואו. איפה כולם? יש אחד בסקאי בבייס שלו. רגע, איפה אתה? יכול להיות שם, כן? כולם בבייס שלו. מה אתה בא? יש לי פאוור. פוצה. יואו, לא. ביי. עלה למעלה בבייס, באי ליד. לא זה. במקום השני, מהצד השני, כן. רגע. איפה?
לא כאן. איפה אז? תעלה למעלה. אוקיי, עליתי. לא יודע מה אתה אמרת. לך לכאן. כן. לך ימינה. כן. עכשיו תראה באחד מהסקייפ. הנה הוא בא אליך. גיגי. ווין. עין עין. עין עין. עין עין. היתר דנקה. הסקין שלי בצבע ירוק, של נתנאל בצבע כחול, ושל היתר בצבע אדום, הוא יפנה, הוא גם העתיק את הסקין. הנה אתה לידי. קפצו עליי טרד. הוא מפסיד, הוא מפסיד? לא, הוא לא מפסיד, הוא מפסיד? הוא מפסיד. לא, הוא לא מפסיד. הוא מפסיד או לא? כן, הוא הפסיד. זה דאבל אפ. למה הוא לא מת, אני אומר? לא הבנתי למה הוא לא מת. כן. שם עליו לבאה. אוי, הוא פול דיימונד, מה זה זה? לא, לא, סטיבי עם פול דיימונד. שילוב ונצח. סטיבי מפסיד. סטיבי קפל נוק בכפר. למה נהיה סטיבי עם הכי? וואלה. לא משחק קטנים. מה זה, מישהו היה פעם? אוקיי, אם מישהו בטוויץ' אני למה? לפארטי. אוקיי, לא. תראו לנו במשחק. או בטוויץ'. יאללה, ביי. איך נפלת? אם היית רואה איזה קומבו דפקתי עם הסנואובולט. מה יהיה? מה יהיה? איך הוא נפל עכשיו? וואו, אתה נבא. אוי. נפל לי. אני צריך כאן קילים. חבר. יו. מנדריזי. אוקיי, גידי. עוד, יאללה עוד. נורמה. ליאונה. יש מישהו חזק. אל תדאג, גם בקרוב גם אני אוכל לעשות סטרים. כן, אבל אני צריך לכתוב ששתי סתם. בדיוק. כמה כתבים שש. לאן מדי כדי לבדוק? יש 700 מוניטורים, אז אני יכול לבדוק סתם לא. חלק מהטלפון, מנוק. אני ראיתי אותך. באתי להרביץ לך, אבל לא ראיתי מי זה, ואז פתאום אני רואה אותו נופל, ואז אני קולט שזה אתה. בוא מסכן, אני לא צ'סט לי. נעשה לו קלין. אז יאללה. אתה שומע אותנו אפילו, אבל בסדר. נו, עכשיו הוא ניקח את כל הצ'סטים למעלה. אין לי ברוח. יורבק, מטומטם! לא, הוא יצא לי.
תביאו כולם. וואו, מה הולך עם העולם הזה? וואו, מה זה? בשיפטים. סטיבי. היה לי לאג. הוא יכול היה לכעס לך, אני עדיין יכול לכעס לך את הקיל הזה. הוא צלף בך עם הבור, הוא צלף בך עם הבור, וזה למה אתה לא רואה. מניאק תיפול. נתתי בו קומבו. ברו. אוי, יורד אליי. You wanna fight? Huh? You wanna fight? Actually, יש לו בואו פאוור. יואו, שדם פגע בך. יש לו בואו פאוור? בטח מה. פוצץ לו את כל הזה, פוצץ לו את כל היי, הזה. נחוי. פוצץ לו יש שם מלא TNT. אני פליט אנד סטיל. נו, הוא רוצה... תכין פרשר פלייט. אין לי כוח לטמבל הזה. בוא. הוא רואה שאני בא? חפש אותי? אבל הוא שמע, כי הוא שמע. צלפו והוא נפל! איפה הוא? הוא למטה. בדיוק קומה מתחת. שם, הנה. אוי. בוא לפה, איפה? לא. עכשיו איפה השני? הלך עליי, שלא עשה לי כלום. איפה הוא? כותב את זה. עזוב. אוי. טוב. צניפות, מה זה? אנטי קייס. אני לא וואקס, סתם לא. תראה, אצילי. יוקן, don't report me. נו! וואו, הוא רוצה כאפה. חק. Thanks. ולטינג. חק. הוא לא רואה אם הוא לא הולך. מסתיר שם עכשיו didn't. מה? עזוב. אידיוט. אוקיי. סתם. דווקא. לא יודע מה יותר טוב, פרוטקשן 1 או איירון. סקשן אחד מה? גול? זה בדיוק כמו איירון. יו, בטלף כותמה. לא, זה לא קפץ לי! לא רוצה! פה עושה פייג עם זה. ייקח, לצופים יהיה משעמם לצפות לך, יאללה, אפשי. רצת יופי. די! טמבל. צופים אין כוח לראות אותך, רוצים לראות אותי משחק. מי יש כוח אלה? צופים. צופים, מי אוהב בפיברס, אותו? נראה לי כולם אני, סתם. אידיוט! חט אותי. אז כולם עניים. שנייה, עשיתי פייל. איך אמרתי? או, קלינאפ, תכניס עכשיו. היי, פסי. אוי, מה זה? זה האקס? רגע, רוצה לעשות מגאוולס? סבבה. רגע, אני אחשוב אם יש לי כוח. תטפל. נורא! רוצה להוסיף מישהו מהגילד שלנו? אתה שומע? אנחנו גם בסטרימים. סטרימים. כן, נוסיף עוד שחקנים בסטרים שלנו. טוב, עזוב, כולם נובים.
טבעית, קדימה, לא טבעית. סידה. אז הטרד, אני סומך עליך טרד. נו, מה הוא מחכה טמבל הזה? אני רציתי להפגין אותי. במקומו הייתי, כן, שים עליו. איך הוא זרק עליך סנואובולס? אתה קיבלת. טוב. אני מסמן לך שמישהו בא. אבל בסדר. זה סטיבי! אתם רואים? זה עושים טימינג. אז אני הולך לעשות לזה ריפורט. הלאה, הנה ה-1v1. הנה ה-1v1. יו. סנואובולס 1v1. יו. הוא שרף אותו? לא. לא יכול להיות. עכשיו מה שהוא אמר זה שהוא קילל אותו בעודית, אבל זה בסדר. כי הוא לא מבין. סלל. טוב. יאללה, MW. אז הוא מחליף רק ל-1.7.10. כן, אני נביא את התמונה שלי ושל האנטר. טוב, תצפו באיזה יפה. אני מרגיש שצריך להוסיף שלה שיחה, אני אוסיף שלה... כן, ואם אתה יכול תוסיף את הכותרת הזאת שלנו, אחר כך שאתה מחליף לאחד מצויה מיינקראפט. בנג'וב חעלה? הסתיל אליי. זה ליעד, תגיד שלום ליעד, אורח הראשון שלנו בערוץ. שלום. סתם, שלום. רואה איזה קיד. תלי, אמרה לי סתם. ליטלי ארסון. בוא נעשה קצת בליץ אפסי. הנה, מישהו כתב פה בסטרים, שלו 2141, תעשו משחק של 100, יענו, בסקאי וורס, נראה לי מגה. זה לא, זה קלדאו ST, לא? מי? אני רוצה שנעשה. שלו, מישהו כתב בצ'אט. כן, זהו. ובסדר שלם. אנחנו נעשה, אבל לא עכשיו. כי אנחנו בדיוק יפענו. אם אתה רוצה להצטרף למגה וול שאנחנו עושים... רגע, אנחנו עושים עכשיו בליץ או מגה וול? קצת בליץ, תגיד להם מה רוצה לחלק. אם אתה רוצה להצטרף איתנו בליץ, שום לנו הודעה. אבל הוא לא מקובר ביהודה. הוא יתחבר. חבר, בטח מה. תמנה, איפה. תוסיף את הכותרת. תלחץ עליו לי ליד התמונה הזאת, שאתה מחליף לסצנה שלה. לא, בטעות נכנסתי לטוטוריאל של איפיקסל. לא רוצה. עזוב אותי. הוא אונס אותי. הפיקסל. תקשיב. תעשה פיורה. יופי. למה היה נובים? הוא נכנס לנו? יש עוד אחד שכתב, כן, האיסטרים. אנחנו רואים. לא יודע. אתה יכול... רגע. זה מיינקראפט IGN, יעני. in-game name. מה השם שלך במיינקראפט? זה שרוצה לעשות איתנו סטרים. צריך לשאול אותו, אבל אם הוא יודע עברית בכלל. בסדר, אנחנו נעשה פה מה זה פשע. נתנאל, תשים כותרת וכל זה. אני גם יודע איך, מה? לך ל... תוסיף את הכותרת, לך לציינה 2 ותלחץ וי על הזה. הנה קלדאו. בעיות טכניות, מה זה? אושר, מה? לך לציינה 2 ותלחץ על הוי הקטן הזה ליד התמונה. זה יחידת משחק. לא, השני. אין שני, אין די. הוא יכול לעשות את זה גם אבל מהטוויץ'. עשינו שני, אתה לא זוכר? לא, לא נראה. נתנאל, תנסה לעשות את זה מהטוויץ'. אני לא משתמש
אין לי פשוט סיינאפ, אז אני... הנה, תוסיף את זה, שיש את האחרה, זה לגמלה. מה? אתה שמת עכשיו שכתוב כזה, טעינו גיימינג באדום? יא, והורדתי את זה. נו, זה מה שאני אמרתי. אתה רוצה את זה? כן. סבבה, תגיד. נו, על זה אני דיווחתי כל הזמן. לא הבנתי. לא, חשב כותרת איפה שכתוב את זה, למעלה. שווה לה, בוא נתחיל ספר. יופי. רגע, אני שואל אותה. יש 7 צופים. תוסיף אותו בבקשה. אני אעביר לך את השם שלו. לא מחובר. הנה כזה או אסטי. הנה, מסתכלים כולם אחד על השני. שלום חברים. FFA אנחנו עושים פה FFA, אתם קלדאו אסטי הוא זה בן דוד חבר שלי. שלנו גם, כן. חבר בקטנה. הוא עוזר לנו לפעמים. צריך אותו, אבל בחיים לא צריך אותו, סבבה. זה בן דוד שלנו בקיצור, הוא כבר רוצה לשחק איתנו. אם אתם יודעים. כן, אנחנו לא מסכימים לו. שלי, אז אני מקווה שאתם לא שומעים. אני משתמש בספליון 9. 8. תפסיק להתבלבל עם זה. איזה 9. 9. 9. שים עליי טארגט, לעשות לו רד. אוי, הבאתי מכה לסטיבי, בום, הוא החזיר לי משש בלוקים. עכשיו 2 חוצים אחריי, כי אני הפצתי להם עם היד. זוזו ממני. אידיוט. אידיוט. יאללה, סטופ, לא. יאללה, אין לי כלום, חוץ מהאיירון צ'סט ולדרים מסכנה. נראה מחי, כזה אסתי חי. הנה הוא, אני... יש כאן טים, מה זה אחריו? הוא עלה לטופ האוס. יש כאן טים בסולו. אני הולך לעשות להם רגע. עלה אחד דייד. זה אני! זה אני! הנה שלם! תהרוג אותו, כן? לא כן, צינקים. אבל הוא בזכוכית, הוא בצד שני. בסדר. יש מישהו בספאם שקוראים לו אלגיט ריב וספלי 10. נראה לי, יש איזה סטנסרדם שרפנס. אידיוט. ליין מודר פאקר. איזה מזל ש... לא לקלל בבקשה, יש ילדים קטנים. תודה. מה? תן 1000 שבש. לג'יט. רצינו לעשות סטרים על GTAV, אבל זה כבד מדי, כבד מדי לנתנאל. כן, אושר, אין לו תקציב לקנות GTA. בטח. לא. אנטר מאחוריך. קאו. זה קלינה. מי זה? הוא, יש לי שתי גולדנה. קלדאות, חי? לא, כלדי הוא מת. ומי הוא מת? הוא מת לגוטלמן הזה שלי. אין לי כלום, מה אני אעשה 1v1 נגד מישהו מסריח? זה סטרין, יש פה וורסטרין. תיקח להם. הוא אוכל גולדן אפל. אין לי כלום, איזה מכוער אני. יש לך ג'י אפל, איזה דיון. לא שתי ג'י אפלס. הלאה. הוא מג'יזי. יש פה לגינגס מאחוריך למטה קצת מגולד. מה, יש לי? עכשיו אני יכול ללכת להרוג את הלג'יזי הזה. הוא אכל עליי גולדן אפל? כן. מה, הוא לג'יזי? איפה לג'יטרי? בא לי לעשות עליו. הוא הולך להרוג מישהו אחר, הוא בבית הענק הזה, אתה יודע איפה זה?
איפה שיש מדרגות. זהו, שיבוא לפארם לפגש. בליץ כזה. בוא טנק כזה. הוא בא אליך, נראה לי. לא, הוא עולה. כן, הוא בא. איזה לא בא. בורח עכשיו. יאללה, נו, פוסי. אוקיי, עכשיו אין לי בזכות. גאד. הוא איזה יתרג היה רע בהתחלה. רק את הקלינאפר הזה. אתה רואה מי נגדי? אוי, ג'י. היי, יצאו 3 צופים. ג'יפ. הרש לנו מקום. איזה הגולה יק? נו, דומיו. דיפים רוד, אופי. רגע, סאול ריפר הזה חי? הוא לא פה. לא רוצה זה. אמרתי לו צריך לעשות ריסט. אוקיי, ב-OST. נעלם. צלם קצת את קלדאו. צלם אותו. בוא. אוקיי. צלם. אני חתם מים. צלם את קלדאו. אני להפחיד אותו. הוא בורח. לא יכול יברח, תראו איך יברח. דופק כזה. כולם אחרי קלדאו אסתי. אותו אלה. יש לו בי, לא מכיר. וואי אחי, נכון בפייט שלנו נגד לג'י? מישהו כבר הציל אותך. הרזיסטנס לא היה לי כי הוא ברח. היה לי רק את הפישינגות שזה הציל אותי רצח. הוא היה הורג, יא מניה כזה. תקפלי את נכון. בטח, תרביט אליו, תרביט את הלב. לא, אל תהיה מעניין. אני שם לו TNT. בכל מקרה, מה הוא מקבל? סקאוט 3? שמתי למישהו TNT. לסטיגים האלה של שנה לוקחים צ'סטים. הלו, מה זה החוצפנות הזאת? אני לוקח את הצ'סטים מקדימה, אתה לוקח את הרוב שם. בבא שלי מה שאני צריך. פול דיימנד זה יגיד, יש לי חריות. לא דרך אחד המפחידים. זה מאפן. זה אותי. מה אופי בפאונד פיש? חצי לב? לא, זה אחיד. כן, זה הרבה אוכל דווקא. טוב, אולי זה טעים, אני לא יודע. שחקן שלי שאכלתי את זה דפק גרייפס, סתם. לא. כן, יאללה, את מי הארץ. אין לו צ'סטרייק, להסתובב ערום כזה. זה מצחיק, תהיה איך הוא הורג עם זה. הוא נראה לי לא מצחיק פישינגרוד, סליחה. קלינאפ! לא אגיד. וואי, איזה קלינאפר בא אליי, יואו. עם הספלישה שלו. לא. יש לה? לא קטע. מי זה זה? ספלי 9, לא רוצה. יאללה, לך נגדו, לך. איך עם ה-HP שלי. הוא בא אליי, לא רוצה. אישתם. הוא בא אליי, יושב! יופי, קע איתו. הוא איזי מדי.
הרגת אותו? עכשיו. קלדר אתה אצלי הרג שמת- VIP GG. קלדר אסתי בלי צ'סט פלייט. הוא השיג איירון צ'סט פלייט, 5 HP. 5 HP בא לספאון, לך לך עליו וקלין, הפנתני הוא בא לאזור שלך. כן, לא רוצה לקרוא לו. תראה את הארבע שלו, עושה לך שיפט, עושה לך שיפט. הנה הוא. תברח, ילד, תברח. תברח. בוא, רוצה קאוס או שר? תהרג אותו. סתם. קאוס. לא רוצה כלום ממך, אתה תיתן לי מכות. אני משאיר לי קאו מזל אחד, בוא קח. שמתי את כולם. בוא, יא מניה, קורא לך את כל הקאוס מזל. כן, ענו בזה, מה אתה אומר? הלאה, לך לווטר. לא, עוף אוי, מפה. די כבר. הרגתי לך קאו מזל. אוי, שלף בעט אבל לחינם. No team. הורגתי! באסה. לא, זה שלף השתפר אחי, מה זה? למרות שיש לו חרא עמדה, עדיין צריך כמו... תראה אותו. אין לו כלום. לקחת. אושר, בוא תהרוג אותו, הוא לקח את כל הארמור. לך אתה אליו. אני One רואה HP. אותך, אני הורג אותך. אני פה. אבל תבוא, תוריד אותו, תיכנס לקיל. לא בליץ, אתה רושר, בליץ. אם, נו מה. יש לך וולטנטר? יש לך באולט אנטר רושר. לא יודע, אני השתמשתי במשהו, אני לא יודע מה זה עושה. זה ווריור, מה זה? זה נראה לי... יש לו דיימונד סורד. יש לו דיימונד. נו, אבל מה זה שווה? אתה לא עושה נגדי פייט. אבל יש לך איזה סקיל של הבליצסטאר. אז מה, עד שזה ייגמר? תלך עליו, מה אתה רוצה לי? אבל איפה הוא? אני יודע. יש לך ארמור אופי. נו, לאחרון יש לו איזה... יש לו ארמור כמו שלך. קישטה כאוס של נתנאל, קישטה. פנל! לא, הרחקתי את כולם. לא, יש לי עוד חיה! לא! יש פה סונסון. תראה כמה דברים אני שם. קח גולד צ'ספלייט. מה זה זה? לא, עכשיו נעלמה לי החרב באמצע. זה one hit רק. זה מה שזה מביא? one hit, יו. יאללה, סע. וואנית אבל בטח איזה מה שרפנס זה 10. רזיסטנס? לא נורא. נוג מצליח, שם רזיסטנס. לא נורא. נורא מאוד. במילא היה לי רג'יסטנס. שמתי על השני. זה היה קנוקבק V ושרפנס 2. דיימנד סורד הזאת, אבל רק one hit. וואי. טוב יאללה, מגה וולט. יאללה, מנגה אני וולט. קונה וולטנטר, תראי אותו, וואן. אוי, מה זה? כמה העלו לזה את המחיר? 30,000. למה? איזי פיזי. למה? לוולטנטר שאתה מקבל צ'סט עם מלא דברים. מה, העלו לזה את המחיר? מה זה? הם לא בים. הלאה. זהו, אתה מקבל דיימונד סורד שרפנס 2, פייר רספקט. מה, זה לא נכנס באיפה הוא זה. אז זה לא פיוואף, מה לבנק. כאילו. זה לא שאנחנו בלובי אחד. מה יש לו רגע לאגים, חכה שנייה, יש לו לאגים. הוא שייכנס. לא רציתי. הנה, נכנס, חכה שנייה, בוא נזק אם הוא זז. הלו, חבר, שלוש חבר הוא זז, יאללה, תכניס. מה זה אייטרן? מה זה שתי ברים? וואי, הייתר, זה לא לא יודע. רגע, לא בחרתי זה, גולם. יפי, לא. או שאני אשאר עם האירובריין. מה שאתה רוצה. יכול לתת, אני אעשה לך כאילו עם אז אתם עוד שומעים אותי? אני עוד חי? במפה הזאת זה טוב אירובריין? לא. לא, אז אני מחליט. נו, תצא, אני אזמין אותך לטים. לא, כאן, תצא.
יעשה פירון, פליז. 2, 1. טוב, אני שנייה חוזר. וואן. מי יש הלידר של הטים הזה שעשה טימי לבית? יעשה ככה. אני לא לידר. מה, קלטו סטי נדפק על הלידר? Ale che ci sei di fondo. Non mi danno come di seppano. עלק ניר דה בסט. Ni kıyam, ni kıyam. אין די בעיה. ניקלייטור. Upo, ya Allah. לא. רוי זיקי. אוי, אין דילי של הרבה בסטרים. יש לו של 14 שניות, אני ספרתי. איך אתה יודע? כי הוא אמר משהו ואז ספרתי. אבל זה לא כאילו כל הזמן, זה יכול להיות שזה זה. זה יכול להיות גם 10 שניות. אבל עכשיו זה פחות לפי מה שאני... לא משנה, מה אכפת לי. Anak kakek gadong. אני אפעיל את זה, מה? תחכה רגע. מה? גנבה לי אותה? שנה אני בא. שנייה אני בא ולי אמר. וישמעו לו כל המשפחה, מה אף יש לו? סתם לא. נו, אבל אני יצאתי מאוחר מדי. קלדרו אסטי איתנו? מי זה הפינגרנו בזה? קיבלתי 50 וויט, ואני לא עשיתי כלום. אני רק הלכתי בלי לחצוף כלום. ג'י ג'י, well played. שם היה שם איזה ארקני ספינגר, לקח את כל הבלוקים שלו. מי שיודע, מי שלא יודע, האירו בריין שלי, פולימאגוס, שם לי. הוא אחד בשביל מזכיר איזה שהוא חרשן, משחק נורמי. אושר, אם אני משתיק שנייה את המיקרופון, לא ישמעו אותי, נכון? לא. לא, אבל מה זה, הספיידר אחד הזה מנסה לקחת לי את הדברים? תעוד. ספיידר אחד. סתם. הלו. יש כאן איזה מישהו מקס-קיט. איזה קיד יש לקלדרו? הירובריין? 5, משהו כזה. לא אירומן. דרדלורד, נכון. כן. איך הוא אמר את זה? איך הוא תרגם את זה לעברית? בומבו.
כן, כן, כן. שר, יש לי בומבו. צריכים לשמור עליו. איזה, נותן לו להתאבל, אני אתן ללכת להוריד ווידרים. בבייביסיטר אנחנו עושים משהו. מי זה המטומטם הזה חשב? לא נראה לי יודע מה זה ברידג'. אתה יודע מה זה ברידג'? מתי פעם אחרונה צילמנו? מאז שהתחלנו. היינו זומבי אחד כזה? כן. סתם לא. יש לנו סרטונים. איי איי. משחקים. קשר tu באולה. כן? שאל אותי אם אני מסטול. לא. כן. מה? הוא מסטול. הוא אלכוהוליסט. בטח. שותה בירות כל יום. כמו שאלה וקסל כל 5 דקות. סתם לא! מוני הורי והרך. אתה אומר את זה עכשיו באמצע סטרים. מה זה משנה? הוא מכיר אותי. יש פה ישראלי שקוראים לו ליאם קימיה. סטיבי. יש פה ישראלי שקראו לו ניר דה בסט. ניר דה בסט, מה? תכתוב לי בלוקים, כי אין לי כוח לכתוב בלוקים. יש לך בלוקים. לא ככה. יש סטרים, אז אני צריך לא עזרה. ככה. צריך משרתים, סתם. יש לי ספייר בלוקים, אז זה. נכון, אתה הגולם, מניאק, מביא לי. תראה אותו פה 9 HP. נו, מה עכשיו קלדאו אסטי בא לגנוב לי את הבלוקים? זוז. הוא גונב לי את העייפה. אישתה. מה קורה, יאנו? תשען דרשת סורואן? תשען דרשת? אני אשים רגע. טוב, לא, אני אשים, כי אין לי פה מקום מיוחד. יש. אין לי מה, לא הפקתי צ'סטים בשיט. יש פה איזה נוב אחד, אנדרמן לבל 2, צ'יין בוט, מנסה לפתוח אנדר צ'סט. נו ביזי ביזי. I need Lion Iron to make the... יש לי בוקה. לא, אני בסדר. יפה. איפה קלדאו אסטי? תביא לו איירון, לא יודע. גם ככה הוא מחביא בטח צ'סט, אחי.
תביא לי איירון, אחי. נביא למישהו אחר. שלי! לא. צריך לפני שנייה מחתלות. לא משנה. חצי ראש שלך זה סטיבי. יאללה, זה. חצי ראש רואים מסכה, חצי ראש רואים סטיבי. ראיתי את זה. אני מוכן. תראה מה עשו פה. יאללה, שוב. אין הרבה שחקנים. בסדר, בוא נתערב זה נראה משחק נוב, אבל בטוח יש פה איזה מישהו. רציתי משהו. נכון? לא, יכול להיות גם האקר וכל אחד. כולי מקשיבו, אני מתגאה. אני הולך רש"י כאן. רש"ים זה דבר טוב להם. זה רש"ים, בוא, אני בא איתך. בא לך רש צד ימין? כן, זה מה שנעשה, רש"י כאן. בוא. בוא, אוריג'ינל פנדה. בוא. הנה, ניר דבס. איפה? הנה. לא יודע, סתם ישראלי איזי פיזי, ניר דבס קורא לעצמו. זה כמו שתקרא לעצמך, אושר דבס. אושר דבס. אושר. יאללה, סע. גילי. אין לך ספיגה, מסכים. סטיבי שלי. וואי, גרינד מרקור דיפנס. טוב, אני יוצא מכאן. אני הולך לרד. בוא נעשה ארקור. כולם אצלם דיפנס, מה אתה דפוק? עזוב, בוא לא שווה לעשות להם. אני הולך לרד. נראה לי גם רדים עושים. יש להם האקר, אתה רואה? כמה זמן הוא יכול לברוח? תערוץ אותו. יש, קיבלתי גם קיבל. יש לי כבר 4 אסיסט, אני לא חרא. מה אתה פ... כמה פוד היה לאומה הזה? יושר, יש לך אנדר צ'סט? אולי אני יכול לשים כמה פוד? יש לי בלוקים, מישהו צריך? יושר הביא לי טונות, אני לא צריך. עכשיו זה עזוב את חבר שלי. וואלה, איזה חרא, יש לי כבר 8 אסיסט. מה זה? אוי, מה הולך פה? עושים לך טארגט פה של האמא. גרינים יחסית ארטקור, אבל הם נובים פאקינג. יש לו מישהו עדיין שמנסה לקחת עדיין. איי, מה אתם? שים לנו טארגט. כן. בוא איך נגיד לשלב לעשות סלשקיל? אוי, דה לבן. בסדר, אם הוא עומד הוא יקבל כזה. מה זה אמא? אז אנחנו צריכים לדפוק רש לרד מהר. אני הולך אליה, מה כל הם חסמו בווד? לא היה עוד דונה ווד. אבל יש לי... הנה 1-1. כן. זה רוני יוסף, כמה הם חסמו אחי? הם חסמו הכל.
נתנאל, רון יוסף פה, אני כזה גולם... גם ניר אמסי אמר. וואו, וואו, כמה חמור. זה בא לך טלפון המאפן שלך, עושה מלא רעשים. הנה, היה רק צלצל אחד, כי אמתה. וואלה, אני עושה רעש יורד. למרות שבאתי בלי ריג'ן, בלי כלום. די, יש לך טריפל דמק. תעזור לו. יש לו דאבל. בערך. למה דאבל? כשאתה יותר לא ואתה תוקף מישהו, אז זה נותן לך דאבל טריפל ברחבה הזאת. אלף קוראים לו רק פורפן. מי שם פה ספול מאחורי הבייס? אני עושה רקטים לכיף. יש לי עדיין 0 קיל. זה האקר? כן, האקר. וואו. אוי, מה זה, אנטר, זה אתה הורדת אותם ככה? את רדים? לא, כן. אני רוצה אותם רק ל-400. אז אני אלך. זה בלו, אבל לא יודע, כן, זה בלו. אי אפשר ככה. יש הילד. יאללה, בלו ימות. רוצה עליי טרגט. נעבור, אני מדרג אצלו. אל תתקוף, אותי. וואי. האקר הזה פייל פספורט. מקים, אחי, ספיידר וואן. אנחנו יהיה לו וואי. לא משנה, נראה לי אנחנו נמות עכשיו. אין סיכוי. הוא מוריד 10 בכל מכה, תראה. בסדר, אבל כשזה יגיע ללא... מתנו. יש פה עוד סטיבי שתוקף. איזה מתנו, עכשיו הם מורידים רק אחד במכה. סורי. אתה רואה שבאמת עשו ספקים. נעלה. הוא לא יספיק, הוא מטומטם לי. הוא יעשה אחרי שהווידר ימות. יאללה, בואו לאן נעשה רול בזה, או איפה שחוזבים סטון. לא משנה, כולם מתו. לאן הולכים? לא. נראה מה עולה. בוא נלך למיד, נראה מה יקרה. תראה. יש פה איזה אנדרמן, לא נגד. אוי, יושב, יש פה נוב. שיטי. אוקיי. אתה רוצה תקח את הפיינל. אני יכול להסיס? תראה, כולם 18. תערוב טוב. טוב, מי הכי טנקרים? יש פה נוב. אוי, לא. אוקיי, קפצתי להול כזה. יש פה מלא רדים. אוי, קריפר בהול זה טוב? קריפר זה סוס. כן? זה כמעט כמו קפצתי עירוב. להול, אבל הוא לא הוריד לי כלום. וואו, כמה קופצים עליו. אתם צריכים מיל? אני בא עם מיל. קייסת לי אבל. נכון נדעתי שאתה הרגת ופגעת. אנטר, בוא, אתה שתית ריג'ן? אנטר. כן. אני ראיתי עוד אחד בא ועוד אחד בא, לא יודעת. טוב, יש למטה בלו. משהו עם צ'יין. דברים עם צ'יין. שימי. זה משלנו? לא יודע, זה בלו. בוא חכה. רגע. כמה הם? אחד? זה דרד 8. הוא FK? הוא 9 HP, אפשר אותו? כן, ככה. יכול גם. אתה צריך פוד? לא, אני לא מספיק לי, אבל סבבה, אני אסתדר. הנה קלדי ווסטי. איפה הוא שלא ילך לבד, יושב, תישאר איתו. בא איתי, בא איתי. וואי, אוכל. הנה, יש פה זה, הורגים גרעין. בוא פה. היי, גל.
עוד שנייה. יאללה, איפה יש לנו? היי, תראה אותו, הנה ניר דה בסט. עכשיו כולם באו לקיל. זה אושר זה שלך? אבל זה זה סלפי יפח. אסטון, זה לא יפה. לא, תראה תרביץ אותו, פה תראה אותו. יפח, הם אף אחד ירביץ. נו, שימות. בלויים, בלויים, בלויים. בלויים. לא נורא, זה כלום, הלאה, סתובב, סתובב. לא? זה לא. זה נובים, אחד בתוך הרצפה, בתוך האמא של הרצפה, מה זה? זה ניר MC הנוב, אוקיי, הצלחת, מישראל. בואו איתי שני נובים, מי זה? לא היו הורגים אותו אם הייתי משאיר אותם לבד. כאן קלדר יש לי. לא, לא נורא. ילדי אוסטי מאחורי. כן. מסכן, לא עשה קילים בטח. כן, נראה לי גם. בואו לבלויים, בא לכם לבלויים? כן, בלויים הם די לא, נובים. ראיתי רדים הם נובים, בוא נלך לך. רדים הם פה. נראה לי אני הולך בהור. על בלו, אני הולך על בלו. אני בא איתך. הנה בלו במיד, בלו במיד. יש פה אחד בהול. טוב, אני לא כל אראה. הרדים. הנה, יש פה איזה סמי בו 0-1. בלו, מקס אירובריין, או לא יודע, לא הולדת. כן, מקס אירובריין. תחסום! מה אתה חושב, לי אקס? יש פה עוד אחד. תראה את כל הרדים שם. אוקיי, יש שם מלא בלואים. 3, אבל לא יודע. אני בא. לא היה לו פוד, הוא מסמן לי עם שיפטים. הוא מחזיק פוד והוא עושה שיפט. מה זה, מה נכון? עלה לכל הנובים האלה. אשר, בא לך לעלות על כל הרדים הנובים האלה? לא, אבל יש בלואים שהם זה. יש להם אנדרמן שם. נראה לי זה ספיידר. בואו לבלואים. לא קנוגבק, ראיתי את זה. הנה, בואו לבלואים. אנחנו 4 עם קלדאו, הוא נחשב, לא יודע אם הוא נחשב רביעי. אבל... זה בבלו בייס. נהיה רמסי, מה נהיה רמסי? אין הבלו אחד. רמסי ארקניס. זה סטארבינג. אתה רוצה אותו אנטר? הרביץ לא מוכן. הייתי בטוח כייסו לך. יאללה, בבייס פה יש עוד... לא, הם יצאו. אני על בלויים, משה, אני על בלו, אני על ניר רמסי. הנה, שם זה. איפה בלו? אוי, איזה צליפה. הנה, יש שם 2 בלואים, בוא. קלדאו אסטי עוקב אחריך. הנה. טוב, הוא נראה לאט. איפה נתן? חורק את ניר רמסי, נתנאל. ניר רמסי בורח להביא לו HP. פאק, איפה מה שחייב. כן, אחי, תחסום עם הסקילים שאין לך. אני במית רודף איזה אחרי ניר פייק. רמסי והוא פאקינג לא HP. הם עולים לבואוס פנטאוור, הם באו בכלל. כן. מה זה, קנוגבק? שיט, העיפו אותי למטה. שיט, כייסו את ניר רמסי. השאירו אותי 1 HP. מזל. הוא מת, הוא נתן לו סטרנג'. קלדאו, יואו. כמה HP? כל הבלויים במית, כל הבלויים הוא במית. 27 איש, קלדאו נתן לו סטרנג'. איזה חרא. אושר, באים. רון יוסף בא, אחי, פרו. תבוא, לרדת? תבוא למית. לא להרוג אבל תזה עם הסטרנג'. לא, מלא בלויים במית, אני צריך עזרה, אתם הנוק שלנו לא יסתדר. יואו, קלדאו. איזה חרא. רודף אחרי מקס אירובריין. קלדאו, דאופי. לא, אבל, מה אני יכול... הנה, אני רואה אותך, אני בא. רון יוסף עשה הו. אתה הורג אותו? כן. יש לי היטרק, איך אני אהרוג אותו, מה אני אעשה? מקס אירובריין, זה טוב, צריך להרוג.
זה סמייבוי, אני יודע מי זה. תן לו, תן לו. זה יוטיובר נוב. ישראלי נוב. תהרוג אותו. ב3 HP, כנסת עם עבור אם בא לך. מניה כזה, אני שם לו וורט אחד מוריד. אוי, כיף אותה. תעש טוב פשוט, כמה פיינלים יש לך? יש לי פיינל אחד, רק שתדע. תהרוג אותה. בוא, היה לו דיימונד, אתה רוצה תכין לך דיימונד סוף. היה לו אחד. מה אחד? היה לו קצת פול. אני הבאתי חצי מהפוד שלי לקלדאו אז. רגע, מי הרג אותי בית קלדאו? אייל. טוב יאללה אושר. אז... רוני יוסף הנוב הזה מת? רוני יוסף כן. אין לך דיימונד אחד? לא למה שיהיה לי. לא יודע, שים. תראה מה באנו בשביל להשיג את הדיימונד הזה. What the fuck? טוב יאללה, איפה? בוא נלך ל... למה אנחנו הולכים ליאלו? יש איזה אירובריין אחד בבוטפון טאוור. יש איזה אחד במיד, בוול של בלו. הולכים להרוג את הבלו הזה שהרג אותך ואת קלדאו. הוא בבוטפון טאוור, כאילו. אם יש לכם בואו. אני אומר שאושר יעלה איתו, יעלה ראשון ואני אעלה איתו ככה שיש לך רזיסטנס אחרי שיורים לך. כן, נכון, האטלנטר כאילו... גם גולם זה טנקי, כאילו לא מוריד לו הרבה בואו. אז זה בסדר, אני אעלה איתו. זהרו, הוא לוקח 1 קיל, השני זה. אני מת. אבל אני גם אירובריין, הוא ימות אל תדאג. הוריד לי שתי לבבות בשוט, אתה בטוח שזה הוא אירובריין? מוריד לי לב. רגע. כן, לא, כן, זה אירובריין שלו, אינשנט זה. דיימונד. אנטר, תתחיל לעלות, לא אחד. פשוט נעשו בו על הבאף לבואו. הנה, הוא 27 HP. הוא 27 HP. GG. אכפת לי מהקיל, אושר. קח אותו, יאללה, GG. שבא. היי, זה בלובלה, בלובלה. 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 יס! לאן הוא נעלם? נייס! אושר, נייס. מה זה? יש, רגע. לא אתה. לקחתי יותר מדי. לא יודע, לא טוב. לא, לא איתה. אני משלם על הקילים. לא אסליק. בוא נקפוץ מהמון. יש לי שתי פיינלים, אושר, כמה לך? תראה מי הפיל בוסטר, בול. יש לי 9. 9? כן. לא הגזמת, תיתן לי גם, מה? אבל אין לי קילים. זה כל הקילים, זה ממתם מהפיינלים. פיינלים יותר קון. כן, אבל אתה עשית קילים, אני לא. למה? אתה תראה, אתה תשיג יותר ממני. וואי, הנה בלואים. איפה? רדים, סליחה, רדים. מקסנדים. הוא עשה עליי טיפי, הלפ. הוא מנסה. כולם אנדי. טיפי 1, אני אפילו לא פול. לא יודע, רוששו אותו. 18. נראה לי עשו עליי טיפי, לנסות להוריד אותי. 21, 40 ו-40. אתה חוד נתן לך? לא, אני אתחיל את זה. אתה לא כל כך פול האיש. וואי, הנה כולם. אחד מהם שמן. הוא לא נכנס איתם. הוא לבד, אושר, הוא לבד. זהו, זה ג'י. I'm squid now, אליק. אבל הוא יעשה סיבוב ואז ייכנס בפנים. לא, אם אנחנו נחסום אותו.
אתה מת, נשמה. אפשר לעשות סיבוב. זה שמני, מה קח איירון אותו, קח אותו, סולג'ר? מהר, קח אותו. 16 HP. וואי, מי זה הנוב הזה? גם ככה לא עוזר לנו. תעשו ריג'ן לפול. יש לי את הם נראה לי עולים לסקאי בסטיין. תדרופ. לכולם עליהם. הם נראה לי הלכו לסקאי בייס, בואו נראה. הם הלכו לדרגון ברידג' ויש להם שם ברידג' להאוס. אני אומר תגיד לטימייט שילך להאוס, יתאבד שם. לא, תגיד לטימייט. שילך. שילך אליהם שם, הוא יהרוג אותם. שיעשה סלאש מיין. לא, תגיד לטימייט שיעלה על הדרגון ברידג' ואתם תלכו להאוס, כי אם הוא בא הם יכולים לברוח. כן, אבל אם... אבל הם יודעים שזה רק אחד, נו. יהרגו. תראה איפה הם עומדים, אין לנו סיכוי להרפיל אותם. הם על ברידג', כן. אין לי ארו, רשם. יש לי 15. עולים אלה? בטח מערכת. הם חצבו את הלדר. יש לי אבל 8. אפשר להרוס את זה. חצבו את הלדר, רשם. רגע, בוא נראה שתי הבלויים. שתי הבלויים מתים. לא, הם הורגים. איפה הוא? שתי. יופי, איפה אתה מבלל? אני לא רציתי לשמוע. אני לא יכול אפילו להרביץ. הוריד לי מלא. הלכת אליו לבד. באיזה בייס כן, אתם? זה הול, אז מה אכפת לי לרדת אליו? אתם לא בערבי. 12 HP ולא. הם פה או שם? לא, הם הלכו להאוס. טוב, אני אלך. נעשה ריג'ן. הוא היה שמנמן? תבדוק, אולי גם האחרון שמנמן. בוא נראה. איפה אתה אתה ירדת? אומר לי לבדוק ואתה בכלל בספקטייט. אני לא יכול לבדוק. למה לא? הנה, אין דבר. לרדת למטה? לא יודע, אני קפוץ למטה. או שאתה תלך לשם, אבל אני אשאר כאן, ואז זה כבר באמצע. הוא נעלם. איפה הוא? מי אני? הוא. לא, נעלם לי. אני רוצה לראות כמה ווינים יש לרוני יוסף. הוא קיבל קנוק. זה על אחוזים, אתה יודע. אוי, נעשה סטארמר. עכשיו באים אליי נראה לי. איפה אתה? קפוץ לוואטסאפ בבקשה. קפוץ לוואטסאפ, שלא ירדו אליי וידפקו לי ריק, כי אני גם לא HP. הוא לבד שם. לבד, אין כאן עוד אף אחד. אבל בסדר, הוא בבריד. אם הוא היה קופץ אליך, אני הייתי... עוד מישהו רשם, יו הוא וואטסאפ. קופץ. מישהו רשם בסטרים יו וואטסאפ. סאפ נהנה. הוא בהאוס, הוא בהאוס. אוהב. זה עונה יו וואטסאפ. אוקיי, טימייט מת. הוא בווידר של גרין. מה עכשיו איזה ווידר מחרטט לי את המוח, איפה הוא? בווידר של גרין. אח. לא אומר אפילו איפה הוא.
הוא נראה לי יחזור על הברידג' ממש לא. שאחד תלך להאוס שם מאחוריך אנטר, של רד. הנה הוא ילך להאוס, אשר ילך להאוס, לך האוס שם. לך האוס שם. תהיה אותו. הוא עובר בברידג' נראה לי. הוא נראה לי יעמוד פה, כי הוא יודע שאתה הולך להאוס. אז מה בשווה שאני עולה? יש שם כאילו סייף, הנה הוא בא להאוס, הוא הולך להאוס, הוא באמצע. יש שם כאילו, אתה יודע, בלוקים שמגנים, הוא בהאוס. בלוקים שמגנים עליך מהצדדים שאתה, הנה תזקוף. תבוא אושר, אתה צריך עזרה? לא, הנה, הוא קופץ, הוא קופץ. 7, שאתה הילים. טוב ים מחבל, קפוץ טוב, עליי. בלו אחרון, אנדי לא מקס. במידל. יש לי מלא אירוז אם אתה רוצה, אל תזכור. גרין וולס, אנדי לא מקס פול HP. אי אפשר לעשות עליו טראק, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא. הוא נתקע. אני אברח עכשיו. משיג טיפי. הוא יקפוץ למידה. אנטר. רק תמיד. אני לא הוא אבל, אין לי סיכוי עליו. עושה לך טיפי. קיבל רבמן, יאללה. הוא מסתובב כאילו סקיילי. מה זה, עשו באף לבואו? איזה באף עשו לזה? אתה הורג אותו? קח אותו. יאללה, יאללה, 2 HP. טוב, תן את המשחק, יאללה. תן בסוף. טוב, לא, אני רוצה את הקיל! אני רוצה את הקיל! 1 HP. אני לא מגיע אליו, מניאק בלט. סוקה נקוי, סוצ'קה! בלט! GG. 10 פיינל. 10. אני 4. אחרי זה הוא בוכה שהוא לא משיג קילים. אם לא הייתי עושה את ה10 פיינלים האלה, לא הייתי מקבל קוין שלישי. למה השגת 1100, 200? 1100. אני השגתי 870. בוכה לי. שמת לב שהמשחק נגמר לפני שהרגת אותו? זה רק כאילו את הפיינלים. טוב, יאללה. תודה שצפיתם בסטרים הראשון שלנו. כאן היה אינו גיימינג, עם האורח ליד. וכזה אוהסטי. ורסטי שהשתתף איתנו בפארטי. יאללה ביי. דברים שנהנתם. אולי עוד סטרימים יהיו בהמשך. זה היה ספיישל 100 סאבים.